טון מוקלט ליד פרשת חוקת, אז זה מאוד מתאים, למרות שזה יצא קצת אחר כך. היום נדבר על הטומאה. מה זה בעצם טומאה? הסיבה שאני מדבר על הטומאה אחרי כוחות רוע, זה כי הרבה פעמים אנשים מסתכלים על טומאה כדבר טמא, כדבר רע, כדבר עם מטען שלילי. זאת אומרת, אישה טמאה, גופה של חיה, טומאת קרי, כל מיני דברים כאלה, יש בהם מהות שלילי. והאדם שרוצה להתקדש צריך להתרחק מהמטען השלילי הזה, מהכוחות השליליות האלה שמנסים לקעקע, להרוס, ללכלך את הנשמה שלו. כמו שראינו בסרטון הקודם, תפיסות כאלה בהחלט קיימות ביהדות, והן בעיקר קיימות בקבלה. התפיסה של הרמב"ם בנושא הזה, ואני חושב שזה גם התפיסה של חז"ל ושל המיינסטרים ביהדות, מסתכלת, לפני הקבלה כמובן, מסתכלת על הטומאה כדבר טכני בלבד. מה זה אומר דבר טכני בלבד? זה אומר שמשחקים עם ההגדרה של הטומאה לצרכים חברתיים. אני אביא שתי דוגמאות בולטות במיוחד, שאני לא חושב שאפשר בכלל לחלוק עליהן. גוזרים טומאה על ספר תורה. למה גוזרים טומאה על ספר תורה? גוזרים טומאה על ספר תורה כדי שהכהנים לא ישימו את האוכל ליד הספר תורה, והערברים יבואו לאכול את האוכל ויאכלו גם את הספר תורה. עכשיו, זה לא שהספר תורה הוא טמא. משתמשים במושג טומאה כדי להגן על הספר תורה מפני הערברים. ולכן אומרים שהוא מטמא את האוכל של הכהנים, שלכן הם לא יכולים לשים אותו ליד הספר תורה. זאת אומרת, ברור שפה הטומאה היא הגדרה שהיא הגדרה לא מהותנית, אלא הגדרה שחז"ל עושים בה שימוש כדי להגיע לתכלית מסוים. דוגמה שנייה שהיא בולטת לא פחות, זה שגוזרים טומאה על כלי זכוכית שמהאזור הפניקי. זאת אומרת, היה יבוא של כלים מזכוכית מאזור צור ומאזור לבנון, ששם עשו אותם עם חול, היה להם טכנולוגיה שפחות הייתה מוכרת בארץ ישראל, ואנשים קנו את זה גם כי זה יפה, וגם כי בשלב מסוים זה לא קיבל טומאה. זה היה יותר נוח מכלילי החרס שקיבלו טומאה שהיו מארץ ישראל. חז"ל ראו את זה, והם רצו להגן על הייצור המקומי, ולכן הם גזרו טומאה על כלילי הזכוכית מלבנון. למה הם עשו את זה? שוב, לא בגלל שיש בהם מטען שלילי, עובדה שלפני זה לא גזרו על זה, אלא בגלל שיש להם תכלית חברתית מסוימת, להגן על היהודי שמייצר כלי חרס בגליל, ולא לגרום לכולם לקנות כלי זכוכית מלבנון. ולכן הם גזרו טומאה. זאת אומרת, רואים שחז"ל משחקים עם ההגדרה של טומאה וטהרה באופן פרקטי כדי להגיע לתועלת מסוימת, כן? ולדעתי זה הדרך בה צריך להבין את טומאה. זה לא בעצם שהאישה הנידה היא טמאה, ואם הבעל ייגע בה, אז לא יודע מה, יתפוס עליו שד, הוא יהפוך להיות שחור בעולם השמיים, לא יודע מה, כל מיני דברים מהסוג הזה. לא, הדבר הזה נועד, כמו שכתוב בגמרא, כדי שהוא יהיה בעינה ככלה, וכדי ליצור מתח מיני בין בני הזוג במשך שנים רבות של נישואים, וזה למעשה המטרה של דיני הטומאה במקרה הזה. וכולי. זאת אומרת, אפשר להביא דוגמאות רבות מכל דיני טומאה וטהרה, אבל נתנו כמה דוגמאות בולטות, אני חושב. הרמב"ם מביא בפרק ג' למד ב' של מורה נבוכים, הסבר למעשה על למה אסור להיכנס למקדש כשהבן אדם טמא. הוא אומר, צריך מאוד לכבד את המקדש. איך גורמים לאנשים לכבד את המקדש? בזה שנכנסים מעט למקדש, בזה שהרבה מקרים קשה להיכנס למקדש. ואז כאשר הבן אדם הוא טהור והוא יכול להיכנס למקדש, אז הוא שמח והוא מרגיש העלה נפשית וכולי וכולי. אבל זה משחק שמייצר המחוקק כדי לגרום לבן אדם לכבד את המקדש. זה לא שהבן אדם שעכשיו הוא טמא יקרה לו משהו נורא אם הוא ייכנס למקדש. זה לא שיש פה התנגדות, זה כמובן צריך לקיים את ההלכה והיא נועדה לדברים טובים, שנדבול ונכבד את המקדש, וזה המטרה של המקדש, אבל אין פה עניין מהותי כלשהו. זאת אומרת, טומאה היא למעשה הגדרה משפטית או חוקתית, שחז"ל או התורה משתמשים בה כדי להגיע ליעד חברתי, פסיכולוגי, משפחתי מסוים, וכך צריך להבין אותה, וכך צריך להבין את כל מה שקשור לטומאה וטהרה, ולא בשום דרך אחרת. בעזרת השם, בסרטון הבא נדבר על נושא אחר לגמרי, על הבחירה החופשית.